אני נראה טיפה נרגש, זה רק מפני שהכל חדש. לא צריך לומר לך שלום, אתה יוצא להגשים חלום. מכאן הדרך מפתיעה לטוב, לפעמים לרע. במצמץ אחד אתה גדלת בבת אחת, זה הזמן שלך להתפרץ לכל כיוון של איתך חפץ. מכאן הדרך מפתיעה לטוב, לפעמים לרע. גם אני צעד ברוך אתה אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. וידבר אדוני אל משה לאמור, פינחס בן אלעזר בן אהרן הכהן, שיבתך מתי מעל בני ישראל, וקנו את קנאתי מתוך העם, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום. חזק וברוך. ויתה לו ולזרוע אחריו ברית כהונת עולם תחת, אשר קינא לאלוהיו וכפר על בני ישראל, ושם איש ישראל המוכה אשר היכה את המדיינית זמרי בן סלו נשיא בית האב לשימוני, ושם האישה המוכה המדיינית כוסבי בצור ראש אומות בית האב במדיין. חזק וברוך. יעמוד חתן הבר מצווה דולב בן סמדר לקרוא בתורה השלישי בכבוד. ישמח חתני עם כל אמונה יספר לך את אדוני מבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. וידבר אדוני אל משה לאמור, צרור את המדיינים והכיתם אותם, כי צוררים הם לכם בנכלם, אשר נקלו לכם על דבר פאור ועל דבר קוסבי בת נשיא מדיין, אחותם עמוקה באום המגפה
על דבר פאו, ויהי אחרי המגפה, ואומר אדוני אל משה, אל משה ואל אלעזר בן אהרון הכהן, לאמור שאור את ראש כל עדת בני ישראל מבין 20 שנה ומעלה לבית אבותם, כל יוצא צבא בישראל, וידבר משה ואלעזר הכהן אותם בערבות מואב על ירדן ערכו לאמור מבין 20 שנה ומעלה, כאשר ציווה אדוני את משה ובני ישראל היוצאים מארץ מצרים. זק וברוך. אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורתו, תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. התגדל בישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. אמן. יש למה רבה משמיה חיים וסבא ישועה מנחמה ואמרו אמן. אמן. וסימן טוב, מזל טוב, מזל טוב וסימן טוב, מזל טוב וסימן טוב יהיה לנו. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב משה ואהרון דוד ושלמה, הוא יברך את החתן דולב בן סמדר. השם ישלח לו ברכה והצלחה בכל מעשי ידיו, יזכה בעזרת השם להצליח בלימודיו, יעשה נחת רוח להוריו וכל משפחתו, והקדוש ברוך הוא יצילו וישמרו ויצילו מכל צרה וצוקה וכל נגע ומחלה. ישלח לו ברכה והצלחה בכל מעשי ידיו עם כל ישראלך, ונאמר אמן. מי שברך אבותינו המוצג ויעקב משה ויברך את אבא סמדר בת גאולה, השם ישלח להם ברכה והצלחה בכל מעשי ידיהם, זכות התורה הקדושת הגן באדם ועד כל משפטם, כל אשר יפנו יעשו ישכילו ויצליחו, יזכו לראות נחת רוח מכל יוצא חלציהם, יזכו לפרנסה טובה, בריאות איתנה, חיים טובים ומאושרים, יזכו לכל ברכות כולם, וכן יהי רצון ונאמר אמן. אבא שים יד ימין על ה... תגיד ברוך שפטרני. ברוך שפטרני מעונשו של זה. מעונשו של זה. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. זה כמו, זה מאוד יפה, של כוח.